שלום לכולם, כאן אמיר אלמר, מומחה לשפת גוף, תקשורת ואפקטיביות עסקית, וברוכים הבאים לתוכנית שלי, תוכנית פענוחי שפת הגוף. ובתוכנית הפעם בפרק 228, העימות מספר 2, קלינטון וטראמפ. מה היה לנו? מי ניצח שמה? ואם היה שינוי מהעימות מספר 1. בואו ונצפה יחדיו. העימות הזה מנוהל בסגנון אספת עם, להבדיל מנאומים כמו שהיו פעם קודמת מעבר לפודיום. בואו ונתחיל. Gentlemen, the Republican nominee for President Donald J. Trump and the Democratic nominee for President Hillary Clinton. אנחנו נתמקד בדברים העיקריים. אז יש לנו את הכניסה. היא אומרת לו אלוהו ומעננת עם הראש. מרחוק, עוד פעם אלוהו. הופה. מה נהיה? אין לחיצת יד. כי לחיצת יד זה משהו מאוד אינטימי. לחיצת יד זה אומר שאני מקבל גם את האחר. אז אף אחד מהם לא עשה את המחווה הזו של לחיצת יד. הגלדיאטורים נכנסו לזירה. להבדיל מפעם קודמת, זוכרים שכן הייתה לחיצת יד שבה טראמפ מראה שהוא מעליה. אנחנו נראה את הלחיצה הזאת גם פה, אבל רק בסוף. וכשהם הולכים להתיישב, אז בעצם הוא עומד מאחור, והיא באמת מתיישבת. לשבת מאחור, זה אומר שהוא בונה איזושהי מגננה, זה אומר שהוא צריך להגדיל את האגו שלו, את הכוח שלו, דרך איזשהו חפץ. זה אומר שהוא מרגיש לאותו רגע פחות בטוח בעצמו. כי כשאתה בטוח, אתה לא צריך, כמו קלינטון כרגע, אתה לא צריך שום דבר שיגן עליך. Thank you very much for being here. We're going to begin with a question from one of the members in our town hall. Each of you will have 2 minutes to respond to this question. Secretary Clinton, you won the coin toss, so you'll go first. Our first question comes from Patricia. בשלב יותר מאוחר, הנה, כמה דקות לתוך זה, הוא כבר מתיישב. מה שאנחנו רואים גם מבחינת לבוש, היא לא באה אסרטיבית מבחינת הלבוש, או אגרסיבית אפילו עם הלבוש האדום והזועק, שזה צבע שבאמת מזוהה יותר עם הרפובליקנים, ולכן טראמפ שהוא רפובליקני לבש את העניבה האדומה, וקלינטון שהיא דמוקרטית הגיעה עם הצבעים של כחול, במקרה הזה זה כחול ולבן, שמשדר באמת יותר ממלכתיות מאשר הדיבייט הקודם. האם ככה גם היא מתכוונת להיות ממלכתית יותר, כי בפעם הקודמת היא כן הייתה אסרטיבית מאוד. Thank you and good evening. The last presidential debate could have been rated as MA, mature audiences, per TV parental guidelines. Knowing that educators assign viewing the presidential debates as students' homework, do you feel you're modeling appropriate and positive behavior for today's youth? Well, thank you. Are you a teacher? Yes, I think that that's a very good question, because I've heard from lots of teachers and parents about some of their concerns about some of the things that are being said and done in this campaign. And I think it is very important for us to make clear to... קלינטון, טראמפ מאחורה נראה קצת משועמם בזמן שקלינטון מדברת. אני בכוונה משאיר את השאלה, כי כבר בשאלה הראשונה, בתשובה לשאלה הראשונה, היא מגישה את המסר המרכזי שלה. Our children that our country really is great because we're good. And we are going to respect one another, lift each other up. We are going to be looking for ways to celebrate our diversity. And we are going to try to reach out to every boy and girl. שימו לב, היה פתוחה. אין את המכות קראטה למעלה ולמטה, יש הצידה. הצידה זה תמיד אחווה, זה ביחד, זה מתקדמים. As well as every adult. To bring them in to working on behalf of our country. I have a very positive and optimistic view about what we can do together. That's why the slogan of my campaign is Stronger Together. וזה המסר המרכזי כבר בהתחלה, Stronger Together. היד פה הופכת להיות יותר מאוגרפת, יותר אסרטיבית, והסלוגן ביחד
הוא מאוד מאוד חשוב, כי הרעיון של ה-Together של הילרי מגיע מראשית ההתיישבות של ארצות הברית. בקולוניה הראשונה, שעוד לפני שהייתה ארצות הברית, מ-1630, מי שייסד היה ג'ון וינטרופ, והוא הנהיג את הפיוריטנים הראשונים, והוא נשא את הנאום The City Upon Hill, שהוא אמר שההתיישבות הראשונה צריכה להיות המגדלור למופת לעמים האחרים, שהם צריכים לחקות אותה. והוא אמר, אם אנחנו לא נהיה ביחד עם הערכים של הכנסייה, אנחנו לא נצליח. We must knit together as one man. ולכן הסיסמה שלה זה כל הזמן ביחד. הביחד זה החיבה איש לרעהו, זה ה-brotherhood, זה הכבוד. ואנחנו רואים את זה אפילו בהצהרת העצמאות, we the people, ואפילו ב-9/11, united we stand, זה תמיד הביחד, וזה המסר המרכזי שהיא מנסה לשדר כל הזמן, ולכן היא פחות עונה להתקפות האישיות של טראמפ כל הזמן, כי מה שחשוב לה זה ביחד, ולכן תנועות הידיים שלה זה תמיד תנועות איסוף של ביחד. Because I think if we work together, if we overcome the divisiveness that sometimes sets Americans against הנה, טון הדיבור שלה פה הוא מאוד ממוקד, הוא מאוד משימתי. one another, and instead we make some big goals, and I've set forth some big goals, getting the economy to work for everyone, not just those at the top. והמיקוד שלה זה באמת הכלכלה הפנימית, המערכת החינוך, הדברים הפנימיים שיותר מעניינים את אזרחי ארצות הברית, להבדיל מטראמפ, שהוא מדבר גם בעיקר על דאעש, שכרגע פחות מדבר אליהם. פחות מדבר לבעיות בארצות הברית. Making sure that we have the best education system from preschool through college and making it affordable and so much else. If we set those goals and we go together to try to achieve them, there's nothing, in my opinion, that America can't do. So that's why I hope that we will come together in this campaign. Come together. Obviously, I'm hoping to earn your vote. I'm hoping to be elected. אז כבר בתשובה הראשונה הכניסה בבת אחת את כל המסר שלה, אסרטיבי מאוד, שפת גוף מאוד בטוחה, עומדת זקופה, מעולה. Health insurance and healthcare is going. אני ממשיך לטראמפ, כשהוא מדבר, תשימו לב שהוא תוקף. הצורה שהוא מחזיק את המיקרופון כרגע, תראו, הוא נראה כמו דרדלה, חסר ביטחון עצמי, מאוד, מאוד אפור, חוץ מהחתול שעל הראש שלו שהוא צהוב. Up by numbers that are astronomical, 68%, 59%, 71%. When I look at the Iran... כמובן עוד פעם יש לו את הנשימה עם האף, את המשיכות האף האלה שגם כן מורידות קצת מהביטחון, מהביטחון עצמי שהוא בעצם משרה, כל המספרים, רוב המספרים חלקם אני בדקתי זה פשוט שקר על שקר. בוא נמשיך. And how bad a deal it is for us. It's a one-sided transaction where we're giving back $150 billion to a terrorist state, really the number one terrorist state. We've made them a strong... עוד פעם, הוא מדבר על מדיניות חוץ שכרגע זה פחות מה שמפריע לאזרחים, אולי גם למזרחים המתנדנדים, בעצם למדינות המתנדנדות. מה שאנחנו בודקים עוד פעם, האם זו דמות שיכולה להיות נשיא ארצות הברית, או האם הילרי היא הדמות שיכולה להיות נשיא ארצות הברית. האם אנחנו רואים את כושר עמידות שהוא בעצמו דיבר עליו, האם אנחנו רואים את המזג הנכון, ואת הדברים האלה בעיקר אנחנו רואים מפענחים דרך השפת גוף. עכשיו זה שהיא רושמת, למשל חלק מהתשובה, מראה הנה אני מוכנה, הנה אני רושמת דברים, הנה אני מתכוננת גם לתשובה, הפעם גם הוא התכונן, זה כמובן, זה כבר פורסם, זה לא משהו שאני מנחש תוך כדי. When I look at all of the things that I see and all of the potential that our country has, we have such tremendous potential, whether it's in business and trade where we're doing so badly. Last year we had an almost $800 billion trade deficit. עוד פעם הנשימות האלה פנימה שמראות קצת, הוא נראה בעצם תכלס מאוד מוטש. That haven't been done, including fixing and... אנחנו נקפוץ כמובן בהמשך, אני רוצה לקפוץ לשאלה ששואלים אותו לגבי הפיל הלבן בחדר שמיד ידברו עליו, האם בקלטת שפורסמה כן היה או לא היו הדברים שנאמרו. And for the Latinos, Hispanics, and I look forward to doing it. It's called Make America Great Again. Thank you, Mr. Trump.
The question from Patrice was about, are you both modeling positive and appropriate behaviors for today's youth? We received a lot of questions online, Mr. Trump, about the tape that was released on Friday. As you can imagine, you called what you said locker room banter. You described kissing women without consent, grabbing their genitals. That is sexual assault. You bragged that you have sexually assaulted women. Do you understand that? No, I didn't say that at all. I don't think you understood what was said. This was locker room talk. I'm not proud of it. I apologize אז יש הכחשה, אני רוצה שתעקבו to my family. I apologize אחרי התנועות עיניים שלו, אחרי המצמוצים שלו, יש לזה משמעות, תכף נראה. to the American people. Certainly I'm not proud of it, but this is locker room talk. You know, when we have a world where you have ISIS chopping off heads, where you have, and frankly, drowning people in steel cages, where you have... אז הוא הולך למסר אפילו קיצוני יותר, עוד פעם, תמיד כשאתה הולך למסר קיצוני יותר, זה כדי להסוות את המסר הקודם, להראות שזה לא כזה נורא. Wars and horrible sights all over, where you have so many bad things happening. This is like medieval times. We haven't seen anything like this, the carnage all over the world. And they look and they see. Can you imagine the people that are frankly doing so well against us with ISIS, and they look at our country and they see what's going on? Yes, I'm very embarrassed by it. I hate it, but it's locker room talk, and it's one of those things. I will knock the hell out of ISIS. We're going to defeat ISIS. ISIS... המסרים שלו מאוד מבולבלים, הוא רץ מפה לשם, משם לפה, עוד פעם דאעש כל הזמן, אחרי זה הוא ידבר גם על איראן, מכניס המון דברים כדי להתחמק מלהודות או לא להודות, אבל חכו רגע. Happened a number of years ago in a vacuum that was left because of bad judgment, and I will tell you, I will take care of ISIS, and we should get on to much more important things and much bigger things. Just for the record, though, are you saying that what you said on that bus 11 years ago, that you did not actually kiss women without consent or grope women without consent? I have great respect for women. Nobody has more respect for women than I do. So for the record, you're saying you never did that? I said things that frankly, you hear these things are said, and I was embarrassed by it, but I have tremendous respect for women. Have you ever done those things? Women have respect for me, and I will tell you, no, I have not. רואים, כשהוא אומר no I have not, יש עצימה, בואו נחזיר את הקטע כדי שתראו. So Mr. Trump, we should get on to much more important things and much bigger things. Just for the record, though, are you saying that what you said on that bus 11 years ago, that you did not actually kiss women without consent or grope women without consent? I have great respect for women. Nobody has more respect for women than I do. So for the record, you're saying you never did that? I said things that frankly, you hear these things are said, and I was embarrassed by it. But I have tremendous respect for women. Have you ever done those things? Women have respect for me, and I will tell you, no, I have not. אוקיי. זאת העצימת עיניים המוחלטת. בנוסף, עוד שנייה יהיה לו את השאיפת אוויר המוזרה הזאת שלו. זה אינדיקציה של שקר באותו רגע, כי אני שופט לפי כל הסיטואציה שנאמרה, האם היו עצימת עיניים שהיא ממושכת כזאת, ונשימה של אדם שזקוק לקחת כוח כדי להתמודד. אז השאלה, האם הוא שיקר כשהוא דיבר, או הוא משקר שהוא לא עשה את זה. אז הוא לא שיקר כשהוא דיבר, כי עובדה הוא דיבר, אבל הוא בהחלט משקר על זה שהוא טוען עכשיו שהוא לא עשה, כי כל מה שהוא אמר והתגאה, הוא בהחלט עשה את זה. זה השקר המוחלט שלו שאנחנו רואים בנקודת הזמן הזאת. הנה, בדיוק. ומיד הוא מדבר על משהו אחר. לברוח עם המלל ולדבר על משהו אחר, זה עוד פעם להרחיק את עצמי מהמקום הזה, קרי עוד חיזוק, עוד נעילה לזה שטראמפ בעצם שיקר. עוד שקר אחד מיני רבים. We're going to have borders in our country, which we don't. Over the last 48 hours about what we heard and saw. You know, עכשיו אני חוזר לקלינטון לגבי הקלטות של טראמפ. With prior Republican nominees for president, I disagreed with them on politics, policies, principles, but I never questioned their fitness to serve. Donald Trump is different. I said starting back in June that he was not fit to be president and commander-in-chief. עכשיו אני קופץ לקלינטון, ואתם רואים שהיא הופכת להיות יותר אסרטיבית, היא גם תוקפת, שומרת על מימיקה נכונה, על הבעות פנים נכונות, אין התלהמות,
מצד אחד שזה טוב, זה משאיר אותה במקום ממלכתי, מצד שני, אנחנו קצת מצפים שהיא כן תיתן בראש כמו שהוא בעצמו עושה. And many Republicans and independents have said the same thing. What we all saw and heard on Friday was Donald talking about women, what he thinks about women, what he does to women, and he has said that the video doesn't represent who he is, but I think it's clear to anyone who heard it that it represents exactly who he is, because we've seen this throughout the campaign. עכשיו אתם רואים איך הוא We've הולך seen him מאחוריה. insult women. We've seen him rate women מתנדנד מצד on their לצד, appearance. עצבני. עכשיו שהיא כן תוקפת אותו עוד פעם, היא לא יוצאת מגדרה לתקוף אותו, זה לא נוח, זה לא טוב לו. We've seen him embarrass women on TV and on Twitter. We saw him after the first debate. זאת אומרת, לאורך כל הדרך אנחנו אוספים בעצם נקודות. אין פה איזשהו נוקאוט של קלינטון, יש פה עוד פעם ניצחון, מתחיל להיווצר הניצחון בנקודות של קלינטון. Spent nearly a week denigrating a former Miss Universe in the harshest, most personal terms. So, yes, this is who Donald Trump is. But it's not only women, and it's not only this video that raises questions about his fitness to be our president, because he has also targeted immigrants, African Americans, Latinos, people with disabilities. ופה היא נוגעת במסר הנוסף, שהוא מעליב, ולא נוח לו עוד פעם, הוא זז מצד לצד, שהוא מעליב בעצם את כל הקבוצות שקיימות, שזה בדיוק ההפך מהמסר המרכזי שלה, together. הוא בעצם מפצל. POWs, Muslims, and so many others. So this is who Donald Trump is. And the question for us, the question our country must answer, is that this is not who we are. That's why, to go back to your question, I want to send a message, we all should, to every boy and girl, and indeed to the entire world, that America already is great, but we are great because we are good. כי המסר, למה היא אומרת את זה? כי המסר שלו זה Make America Great Again. M-A-G-A. והמסר שלה היא אומרת בעצם, אנחנו כבר גדולים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו מגדלור, זוכרים? כמו מקודם, United we stand. עכשיו אנחנו צריכים באמת לשמור על האחדות, מה שאין סיכוי שבעצם טראמפ יעשה. יש פה המון מסרים שהיא מעבירה. And we will respect one another, and we will work with one another, and we will celebrate בדיוק, ביחד, ביחד. our diversity. These are גם very כשאנחנו important שונים, אנחנו ביחד. values to me, because this is the America that I know and love. And I can pledge to you tonight that this is the America that I will serve if I'm so fortunate enough to become your president. And we want to get to יפה מאוד, יפה some מאוד. questions Well, am I from allowed to online. respond to that? I אוקיי. assume I am. Yes, you can respond to that. It's just words, folks. It's just words. Those words I've been hearing them for many years. ראיתם, עכשיו הוא מבטל, בהינף היד הוא מבטל, במלל הוא אומר שזה רק מילים. I heard them when they were running for the Senate in New York, where Hillary was going to bring back jobs to upstate New York. אבל הייתי מצפה שיהיה פה הרבה יותר אנרגיה איך שהוא מדבר, באנרגיה איך שהוא מוציא את הדבר הזה. אני לא רואה את זה פה. זה רגעים לא טובים שלו שפה הוא מפסיד נקודות. And she failed. I've heard them where Hillary is constantly talking about the inner cities of our country, which are a disaster. ואפילו פה אנחנו רואים בצורה שהוא מחזיק, זה בעצם פיצול בין העולם המודע באצבעות לעולם הלא מודע שלו. הוא בעצם מקפל את הזרת ואת הקמיצה, זה העולם הפנימי יותר, והוא בעצם נכנס לדמות שלו עם אצבע העמה והמורה, שפה אני רואה בעצם את הדילמה שלו, אני בעצם רואה את ה-state of mind הפחות נכון שלו, הפחות טוב שלו, הלחוץ יותר. In every way possible. זה גם הרבה פעמים אינדיקציה להסתרה. I'm going to help the African Americans. I'm going to help the Latinos, Hispanics. נעבור הלאה.
2016 election on Facebook, with millions and millions of people discussing it on the social network. As we said a moment ago, we do want to bring in questions from voters around the country via social media, and our first stays on this topic. Jeff from Ohio asks on Facebook, Trump says the campaign has changed him. When did that happen? So, Mr. Trump, let me add to that. When you walked off that bus at age 59, were you a different man, or did that behavior continue until just recently? And you have 2 minutes for this. As I told you, that was locker room talk. I'm not proud of it. I am a person who has great עוד פעם חוזרים לנושא הקלטות, עוד פעם. respect for people, for my family, for the people of this country, and certainly I'm not proud of it. But that was something that happened. If you look at Bill Clinton, מאוד אפור, וכרגע הוא הולך לתקוף כמובן את בעלה של קלינטון על דברים שהוא עשה עם נשים. His was what he's done to women. There's never been anybody in the history of politics in this nation that's been so abusive to women. So הוא נשאר כל הזמן במסר של לתקוף, כל הזמן במסר של האישי, כל הזמן במסר של המסר, בעיקר המסרים הצהובים, כשהיא נמנעת מזה. מה שמוריד אצלו, מוריד עוד פעם כל הזמן את הנקודות אצלו. You can say any way you want to say it, but Bill Clinton was abusive to women. Hillary Clinton attacked those same women and attacked them viciously. 4 of them here tonight. One of the women, who is a wonderful woman. עכשיו, היא לא מגיבה, היא מסתכלת, זאת אומרת, היא לא נופלת בבור שהוא מנסה לכרול לה, וזה מצביע על ביטחון. At 12 years old, was raped at 12. Her client, she represented, got him off, and she... וגם ביל עצמו, המצלמה מתמקדת, ואתם רואים, הם שומרים על פסון במקום הזה. תראו, זה טוב ולא טוב, כי אתה לא רואה רגש, אתה מצפה כן לראות איזשהו רגש של להגיד, מה פתאום, זה לא שמה, או נו באמת, אז מצד אחד, הם לא נופלים לבור הזה, מצד שני, זה שומר אותם במקום הקריר יותר, ופה הקלינטונים מפסידים נקודות. When I hear something like that, I am reminded of what my friend Michelle Obama advised us all. When they go low, you go high. שזה יפה. היא מצטטת את מישל אובמה, שכשהם יורדים נמוך, אנחנו עולים גבוה, היא מסמנת עם היד כלפי מעלה. קהל אהב את זה, מחא לה כפיים, נקודה יפה. To get a special superdelegates and בהמשך טראמפ הופך להיות יותר אסרטיביים, יותר אנרגיות. He never had a chance, and I was so surprised to see him sign on with the devil. But when you talk about apology, I think the one that you should really be apologizing for, and the thing that you should be apologizing והנה הוא מתקרב אליה בתנועה מאיימת יותר. are the 33,000 emails that you deleted and that you acid washed, and then the... יפה, היא זזה קדימה אחורה, זה לא היה לנוח לשמוע, זה ברור. כי פה היא זאת שמשקרת. Of emails and other things last week that were taken from an office and are now missing. And I'll tell you what, I didn't think I'd say this, but I'm going to say it. And I hate to say it. But if I win, I am going to instruct my Attorney General to get a special prosecutor. הנה תנועת האני ואפסי עוד. אני מעלייך. To look into your situation, because there has never been so many lies, so much deception. There has never been anything like it. And לא נוח לשמוע, יש לך איזה חיוך שמזלזל, נו באמת, כשהוא מאיים עליה. When I speak, I go out and speak. המון אנרגיה, אז היא צריכה כמובן לקום, תנועת האני ואפסי עוד אני מעלייך, אתם כלומניקים. The people of this country are furious. In my opinion, the people that have been long-term workers at the FBI are furious. There has never been anything like this where emails and you get a subpoena, and after getting the subpoena, you delete 33,000 emails. And then you acid wash them or bleach them, as you would say, a very expensive process. So we're going to get a special prosecutor and we're going to look into it because you know what? People have been, their lives have been destroyed for doing one
fifth of what you've done, and it's a disgrace. And honestly, הנה, הוא המאשים, אצבע המורה, אני מאשים כלפייך, את צריכה להתבייש. הנה הוא הפך להיות קצת הטראמפ האגרסיבי. Secretary Clinton, I want to follow up on that. I'm going to let you talk about emails. Because everything he just said is absolutely false, but I'm not surprised. עכשיו, היא שוללת כמו שהוא שלל מקודם. And we really, the audience needs to calm down here. I told people that it would be impossible to be fact-checking Donald all the time. I'd never get to talk about anything I want to do. עימות יורד לפסים מאוד נמוכים כאשר טראמפ מתחייב שהוא כנשיא ימנה תובע מיוחד שיחקור את מה שהוא מכנה העבירות הקשות של הירי קלינטון. Fact check him in real time. Last time at the first debate we had millions of people fact-checking, so I expect we'll have millions more. עכשיו היא שולחת אותם לבדוק את העובדות, לאתר שלה, עושה בחוכמה מהפן הזה. Fact-checking, because, you know, say, and I've said it before, but I'll repeat it because... עכשיו, כששואלים אותה אם היא כן או לא עשתה, או כן מחקה או לא מחקה, או מה זה בדיוק היה, I want everyone to hear it. That was a mistake, and I take responsibility for using a personal email account. Obviously, if I were to do it over again, I would not. I'm not making any excuses. It was a mistake, and I am very sorry about that. But I think it's also important to point out where there are some misleading accusations from critics and others. After a year-long investigation, there is no evidence that anyone hacked the server I was using, and there is, so I am very committed. I'll be honest, I am so disappointed in congressmen, including Republicans, for... הוא משיב עוד פעם, הוא במקום שעוד פעם הוא תוקף אחרים, עוד פעם עם השפת גוף המאשימה, גם לגבי הדבר הזה, למה אף אחד לא לקח את זה הלאה. הנה התקיפה שעוברת כל הזמן להיות אישית. 39 minutes talks to the Attorney General days before a ruling is going to be made on her case. But for you to say that there was nothing wrong with you deleting 39,000 emails, again, you should be ashamed of yourself. What you did, and this is after getting הנה הצהוב של טראמפ, הנה זה יוצא, פה הוא מתחיל לזכות קצת בנקודות, בעיקר בזכות האנרגיה שלו. He's a toddler. He's 10 years old now. This is the only country he's ever known. And he listens to Donald on TV, and he said to his mother one day, will he send me back to Ethiopia if he gets elected? הנה העברת מסר בסיפור מאוד אישי, ככה יוצרת בהמשך כימיה, שזה מאוד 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 נכון. You know, children listen to what is being said, to go back to the very... ומה שהיא אומרת, היא בעצם מחזקת את ההתחלה, האם זה נשיא שאלה הערכים שאתם רוצים לילדים שלכם? היא נוגעת בדיוק בנקודות, היא מאוד מדודה, היא מעבירה את המסרים מאוד נכון, אבל הצהוב של טראמפ, בהרבה מהמקרים, עושה את העבודה. זאת אומרת, לפעמים מעפיל על המסרים הללו. בתמונת הסיום, אנחנו יכולים לראות שטראמפ ניגש אליה על מנת ללחוץ ליד, כלומר, להבדיל מהפעם הראשונה, הוא בעצם מרגיש הרבה יותר טוב כשבן אדם עושה את זה. מצד אחד זה נקרא, אני מכבד אותך, זה גם מה שהוא אמר. מצד שני, אני תופס אותך כשווה בין שווים. והלחיצת יד, אתם רואים עם היד מאחור. כלומר, אני בעצם שולט בך. נותן לה את התפיחה, חוצה אותה, היא חוצה את המרחב שלו, וכל אחד הולך לצדדים, ללחוץ יד, להגיד תודה. הוא מרגיש הרבה יותר בטוח, נשיקה קרירה על אשתו, וזה הסיום. זאת אומרת, אם נסכם, טראמפ נראה לחוץ, קרקר כמו על הבמה, שני הדינוזאורים רקדו טנגו אחד עם השני, קלינטון ניצחה בנקודות ספורות, כי בכל זאת טראמפ חזר ובגדול, מבחינת היכולות שלו. מה שנשאר לראות בדיבייט השלישי, האם הוא ירד עוד יותר נמוך, ואיך היא תתמודד. בכל מקרה כרגע
נקודות זכות רבות לקלינטון, היא זכתה במקום הראשון, גם בדיבייט הראשון וגם בדיבייט השני. אני אשמח לשמוע הערות והערות שלכם על התנועתיות של טראמפ, על איך אתם מפרשים את מצד אחד האגו שלו, הטווס שרץ שם לאורך הבמה ולרגע לא פספס את הפריים של המצלמה, וכמובן זה מתפרש גם כלחץ, כסטרס, כי מי שבטוח בעצמו לא מתפזר לכל המקומות, לא בשפת גוף ולא בתנודתיות שלו. ואיך אתם התרשמתם מהילרי, שמנסה כל הזמן לחזור מהקור ולשדר חום, ולמה זה לא מצליח לה, ועדיין זה לא יפריע לה להיות בבית הלבן. נכון לעכשיו. תודה על הצפייה, ואנחנו נתראה בדיבייט השלישי.